שלום, אני בנו מעמותת יוגה של אהבה. צמחונות היא חלק בלתי נפרד מתרבות היוגה. נלמד לבשל כאן אוכל צמחוני, טעים, בריא ומספק. היום אנחנו מבשלים סאבג'י, תפוחי אדמה ואפונה ברוטב קאדי. קאדי זה רוטב שמורכב מיוגורט, קמח חומוס ותבלינים. אנחנו נוסיף אל הסאבג'י שלנו גם גבינת פניר, לעשות אותו יותר עשיר, מיוחד וכמובן טעים. המצרכים שלנו להיום, 600 גרם תפוחי אדמה מבושלים, חתוכים לחתיכות בינוניות גדולות. אנחנו מבשלים את תפוחי האדמה עם הקליפה, עד ששלמים כמובן, עד שאפשר להחדיר סכין בקלות. מוציאים אותם, מניחים להם להתקרר, מקלפים וחותכים. צריך רק לשים לב לא לבשל אותם יותר מדי, כדי שהם לא יתבשלו, שהם לא יתרקחו מדי. 400 גרם אפונה מופשרת ומבושלת. פניר, גבינת פניר מ-2 ליטר חלב. אם אתם לא יודעים איך להכין את הפניר, אתם יכולים להסתכל בסרטון של הכנת גבינת פניר ולהכין. 700 מיליליטר יוגורט, 1.5 קפות קמח חומוס, 2 כפיות צ'ילי קצוץ, 1 כפית גרגירי כוסברה טחונים, 2/3 כפית גרגירי כמון, 0.5 כפית גרגירי חיל בטחונים, 0.5 כפית קורקום, 0.5 כפית אספטידה או הינג, אפשר להשיג בחנויות אודיות, אם זה קשה מדי, אז אפשר גם בלי. 300 מיליליטר מים, 4 כפות שמן ו2 כפיות מלח. אנחנו נתחיל מהרוטב קאדי, כיוון שיש לנו את הכל מבושל, התפוחי אדמה, האפונה, הפניר, הכל כבר מוכן, אנחנו מתחילים מהרוטב. בקערה אנחנו שמים את הקמח חומוס ומוסיפים את היוגורט. אנחנו נוסיף את היוגורט לאט לאט תוך כדי בחישה, ונוסיף אחרי זה את המים, נבחוש עד שהגושים ייעלמו. זהו, מוכן? אנחנו נעמיד עכשיו ווק או סיר מטפלון על להבה בינונית, בינונית גבוהה. אולי נתחיל מלהבה בינונית, שיהיה בטוח יותר. נתגן את התבלינים, נוסיף אליהם את התפוחי אדמה, ונתגן אותם יחד במשך 2-3-4 דקות. אל כל זה נוסיף את הבלילה של היוגורט, המים והקמח חומוס. ונמשיך לבשל.
מעט הסאבג'י יהיה מוכן. עד כאן להיום, תודה רבה לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית שמבשלים ממנו. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו www.yogaoflove.com.